ופינתנו החכם השבועי עם אלי ברקת, מנכ"ל כל ישראל חברים. שלום לך אלי. היי, שלום, שלום. מה העניינים? ברוך השם, תודה רבה. בונה, יש מלאי עצום של חכמים שבועים או שאנחנו מדלדלים? לא, ברוך השם, יש הרבה עוד חכמים שעוד לא הגענו אליהם. איזה כיף. ומי חכמנו? חכם השבוע הוא חכם אליהו לוי, אב בית הדין ורב העיר בנגזי שבלוב. משפחת לוי הם צאצאים לחכם המקובל שמעון לוי, מדור מגורשי ספרד שהגיע ללוב וקומם מחדש את קהילת יהודי לוב אחרי תקופת האינקוויזיציה והשלטון הספרדי הלוב. משפחת לוי זכו לשני שולחנות, היו בהם גם תלמידי חכמים גדולים ועצומים וגם סוחרים עשירים שהיו פרנסי הקהילה. חכם אליהו לוי נולד ב-1820 בבנגזי במזרח לוב, הוא גדל בתורה ובירה, ברכי חכמי העיר, היה לתלמיד חכם עצום. היה בן 15 ב-1835, האוסמנים הטורקים מסלקים את השלטון האוטונומי שהיה בלוב והופכים את לוב למחוז אוטונומי. בעצם זאת אומרת, הם סילקו את האוטומני והפכו את זה לאוטונומי. הפוך. הם סילקו את האוטונומי והפכו את זה לאוטומני. נכון. הצרפתים באים להם מאלג'יריה. הם עשו את זה באופן אוטומטי? והם משתלטים חזרה על לוב. אוקיי. למה זה עוזר ליהודים? כי גם יש יציבות שלטונית והסולטן הוא בעצם מגן את היהודים, אבל בעיקר כי נשלחו הפחות שנשלחו ללוב, אז זה כמו היה עונש, הם באו לתקופות קצרות, הם לא ידעו את השפה המקומית, חיכו מתי לחזור לטורקיה, אז בעצם השתמשו ביהודים כחלק מהמנגנון השלטוני שלהם. וגם בנגזי מתפתחת, יש הגירה אליה גם מתוך החלקים הפנימיים שלו, וגם ממלטה ומאיטליה, וגם הקהילה היהודית מתפתחת, יש שם כ-400 משפחות, היהודים שולטים במסחר הבינלאומי, חלקם גם מתעשרים, מקבלים אזרחות אירופית, אנגלית, צרפתית, איטלקית. כשהוא היה בן 35, ב-1855 הוא יוצא למסע בין הרי לוב, הוא והספרים שלו עובר לוב, טוניס, מצרים, יש תיעוד יומן של המסע שלו מעיר לעיר, אצל מי התארח, מי הוא פוגש. וכל אנחנו מכירים עוד חכמים שפעלו בתקופה שלו. עבור כשנתיים, ב-1857 הוא מגיע לאי מלטה, יושב שם קצת ואז הוא חוזר לבנגזי. שהוא בן 42, ב-1862 הוא מתמנה לאב בית הדין ורב העיר בנגזי, מאז הוא משמש מנהיג הקהילה היהודית. כעבור שנתיים, ב-1864 הוא מוציא בלבנורון את הספר שלו, גאולת השם. בהמשך, ב-1874 הוא מוציא עוד ספר, אורח ישרים, ואחרי זה גם ספר שנקרא מנוחה לחיים בשלושה חלקים. יש אירוע מאוד משמעותי. זה ספרים שיוצאים לקהילה או שזה נפוץ רחב? איך זה הולך שם? השני הספרים האחרונים זה ספרים שהוא כתב בערבית לקהילה. והספר גאולת השם זה ספר באמת ספר בתפוצה רחבה. מופץ, ויש לנו אותו גם היום, ולאחרונה גם הוציאו מהדורה חדשה. בתקופה שלו יש אירוע מאוד משמעותי שהיה בבנגזי. המנהג בפסח הוא לצאת החוצה לשדה, מחוץ לעיר לברך ברכת האילנות. אם לא יוצאים אז עושים פיקניק ומשתה, ואיזה אירוע כזה. אז באחד מימי חול המועד יצא הבן שלו דוד ועוד 3 חברים לברך ברכת האילנות בשדה. מתוך זה שהם שמחו, הם שתו קצת יין, קצת המפה שהם אכלו נשפך להם היין, הם הוחתמה ביין. כשהם חזרו הם קצת השתובבו, רקדו, שרו, הם לקחו עלים, שמו להם על הראש כמו איזה זר, לקחו את המפה, התאספו בה כמו גלימה, נערים שהם משתובבים כטוב ליבם ביין. כשהם חוזרים לעיר הם פוגשים זוג נוצרים. שהזוג נוצרים האלה ישר חוזר לעיר ומספר שהיהודים בעצם לועגים לישו, יש להם מפה מוכתרת דם, זכר להריגת ישו. וכשארבעת הנערים האלה נכנסים לעיר, אז מחכים להם המוני אנשים שמתחילים לבצע בהם לינץ'. 3 מנכבדי הקהילה, בראשם יצחק תשובה, רצים לעזרתיו, גם הם... אמרת יצחק תשובה? כן, כן, הוא היה אחד מראשי הקהילה בבנגזי באותם שנים. לא יצחק תשובה שלנו. אוקיי. אמרתי, הוא מבוגר, אבל לא עד כדי כך. כן, אבל הוא נכד, דונים שלו, כן. ובסוף 4 מאולפים, הם נאסרו בשלשלות ברזל, הוצאו במאסר. קונסול בריטניה בבנגזי מכריז כי 4 יוצאו להורג בשרפה. איך הקונסול הבריטי קשור לעניין? באותה תקופה יש באימפריה האוטומנית מספר קפיטולציות. זאת אומרת שהקונסולים של מעצמות אירופה יש להם זכות שיפוט
בכל דבר שאזרחים שלהם נמצאים, וגם אם יש נוצרים, אז הם גם חלק מהשיפוט. ושניים מתוך 4 היו נתינים בריטים. הבן של חכם אליהו לוי דוד וניסים בוארון. 2 היו נתינים עות'מאנים, אפרים גואטה ויוסף צרור. בכל מקרה, הקונסול הבריטי הוא קובע, וזה משהו פסק בעצם לשרוף אותם. חכם אליהו לוי ממהר לבית של הקונסול האנגלי, מנסה לדבר ליבו, אבל הוא לא מצליח, מתחילים מהומות בעיר נגד היהודים. חלק מהיהודים בורחים למדבר, והנותרים סוגרים את עצמם אחרי סורג ובריח. בליל פנימית של פסח יש מניין של יהודים שאומרים אנחנו רוצים להתפלל תפילת חג. איך שהם נכנסים לבית כנסת, המון מקיף את הבית כנסת עם לפידים, הם לשרוף את הבית כנסת עם ספרי התורה, להרוג את המתפללים. בחסדי השם, המושל הטורקי של העיר מתעורר, והוא מביא את הצבא שלו ועושה סדר ושומר על היהודים. אבל עדיין הגזרה בעינה עומדת. אח של חכם אליהו לוי, קוראים לו שאול לוי. הוא היה אז נשיא כל ישראל חברים אליאנס בטריפולי. הוא גם שימש קונסול של אוסטרו-הונגריה בטריפולי, אז הוא מפעיל את הפוליטיקה שהוא יודע. הוא פונה אל הקונסול הכללי של בריטניה בלוב, הוא מבקש את ההתערבות שלו. אחרי דין ודברים, אז מגיע צו רשמי של בית המלוכה הבריטי, שמורה לשחרר את האסירים היהודים. והקונסול הבריטי וגם הצרפתי שהיה מעורב בעלילה הזאת, הודחו ועזבו את העיר. והיהודים, כן, ניצלו. וואו. כן. זה נשמע לי כמו משהו שראוי לעשות ממנו חג. זה קצת כמו פורים. ואנחנו תמיד יש לנו תחושה שלוב או ארצות המזרח זה בעיקר מוסלמים, אבל לא, יש שם גם נוצרים וגם יהודים וגם מוסלמים, וכל הבליל הזה לפעמים היה לרעתנו, לפעמים היה לטובתנו. חכם אליהו נביא נפטר ביום י"א בטבת 1881, שזה יום השבת הזה, לפני 139 שנה. יש מחלוקת לגבי יום פטירה, יש כאלה שאומרים נפטר קצת קודם בכיסב, לא חשוב, בין כך אנחנו מציינים אותו היום. הכרנו חכם חשוב לעם ישראל. יש לך משהו מכתביו? או ממאמריו? אז חשבתי להביא משהו שהוא בדרך כלל אני לא מביא, וזה ההלכה. יאללה. יש בהדלקת נרות, יש עניין איך מדליקים נרות, יש איזה מחלוקת. יש כאלה שאומרים שאתה צריך קודם לברך, ואז להדליק נרות. כן, ואז מימין או בדוך או בסיבוב. זה יקרה, עובר לסיעתם. לברך על הנרות ואז אתה מדליק. אבל הם אומרים, רגע, אם אתה ברכת, אז כבר קיבלת את השבת, אז כבר יש לך אש ביד, אז אתה מחלל שבת. אז מה אמרו? אמרו שקודם ידליק, אחרי זה יחסה את העיניים, יברך, ואז שיפתח את העיניים, אז יש נרות. הפתעה, ואמרו, מה פתאום, איך יכול להיות, אתה עובד על עצמך. הקיצר זה מחלוקת שעד היום השאלה, איפה אתה נמצא בסיפור של הדלקה הוא מאוד מעניין. אז תראה מה הוא כותב על זה. אם הבריכה צריכה קודם הדלקה, או אחר הדלקה, היא מחלוקת הפוסקים. יש מחלוקת בין החכמים. וראיתי נוהגים, כשהאיש מדליק, מברך קודם. והאישה, אחר שתדליק, וכל אחד יעשה כמנהגו. בעצם הוא אומר לנו, תראו, אתם חושבים שרק האישה מדליקה, לא יכול להיות שגם הגבר מדליק. הרי ההדלקת נר זה עניין של שלום בית, זה לא רק עניין של האישה, גם הגבר יכול להדליק. אז זה שיש הבדלים במנהגים, זה לא נורא. כל אחד יעשה כמנהג שלו. וואלה. יפה. נשאר לי רק להגיד לך תודה רבה, ולאחל לך שבת שלום ומבורכת, ונשתמע. ולהדליק נרות שבת. כאילו. וזהו, נשתמע ביום שישי הבא, בין 2 ל-4. נכון? להתראות. ברוך תהיה. ביי ביי.